שלום צופים, שמי ישעיהו רובינשטיין, והזמין אותי להידברות לספר לכם על המחקר המדעי שעשיתי משנת 83 שהגעתי לארץ, מארגנטינה, בואנוס איירס. הגעתי לארץ יחד עם אשתי והבת שלי, והתחלתי להיות רופא וטרינר של משרד החקלאות, שמקומו זה בבית דגן. אחרי 3 שנים, בשנת 86, התקבלתי וקיבלתי את המינוי של מדען במכון ויצמן, כי הייתי אחראי על החיות ניסוי של הניסויים בכל מיני נושאים של ביולוגיה. ואני התמקדתי בניסויים שלי במולקולר ביולוגי, ביולוגיה מולקולרית, כלומר להיכנס לפרטים הקטנים שיש בתא, בכל תא ותא. ועבדתי במיקרוסקופ האלקטרוני של מכון ויצמן 10 שעות במשך 4 שנים, 10 שעות ביום. ותמיד הסתכלתי על הרקמות שקיבלתי מבני אדם, חולדות, עכברים וקופים. ותמיד הסתכלתי על ה-DNA, שזה חלק אינטגרלי מהגרעין שבכל תא. כלומר, ניקח כבד, כליה, שרירים, כל האיברים מורכבים מתאים. התאים יש בהם ציטופלזמה וגרעין. בתוך הגרעין ישנם גופים שנקראים כרומוזומים. הכרומוזומים יש במספר 22 לגבר, 24 לאישה, לפי הסגנון שלו, והכרומוזומים האלה, יש להם את היחידה, הבסיסית שלהם זה DNA. מה זה ה-DNA? אז אני הלכתי למיקרוסקופ האלקטרוני, בסוגריים, המיקרוסקופ האופטי, שאתה מסתכל ככה, הוא מגדיל ב10,000. המיקרוסקופ האלקטרוני מגדיל ב1,000,000 פעם את החומר שאתה מסתכל. כלומר, אתה מכניס את עצמך לפרט הקטן של מה שנקרא מטריה, חומר. ולמשל, בכולם, חולדות, עכברים, בני אדם וקופים, מצאתי את אותו מבנה של ה-DNA. המבנה הוא כזה, שימו לב, 2 סלילים אליקוידליים, 2 סלילים שמשתלבים, זה ה-DNA. החומצות נוקלאידיות, שזה יסוד של החיים של ה-DNA, הם 4 חומצות, אדנים, תימין, ציטוסין, גואנידים, נמצאים על הסליל. והמחשב, המיקרוסקופ האלקטרוני, יש לו תוכנה שמדבר איתי באנגלית. אני שואל את המחשב, מה קורה כשהסליל הזה נפתח? אז אומר לי המחשב שאתה מתפוצץ. ואנחנו יודעים ברפואה שיש הרבה מחלות שנגרמות בגלל התפוצצות של התאים, ולכן זה מביא מחלה לבן אדם. שאלתי את המחשב שאלה שנייה, מה קורה באופן פיזיולוגי, באופן רגיל, שהסליל לא נפתח? אז הוא אמר למחשב שמדי פעם, וסליחה שאני צריך לעשות איזו תוספה, מדי פעם מופיע גשר, כתבתי את זה בטוש אדום, גשר שעושה שהסליל לא ייפתח. כלומר, הגשר נותן את האפשרות שהסליל לא יתפוצץ ולא יתפתח, וממילא אתה חי. שאלתי את השאלה של $1,000,000, את המחשב המיקרוסקופ האלקטרוני. מה קורה, איפה נמצא הגשר הזה? הגשר הזה אדום, איפה נמצא? אז אומר לי המחשב מה שהוא רואה. הוא סופר את החומצות הנוקלאידיות על הבסיס, ואומר שכל 10 חומצות יש גשר, כל 5 חומצות יש גשר, כל 6 חומצות, כל 5 חומצות. רבותיי, שימו לב. אתם יודעים מה זה, כן? 10, 5, 6, 5, הגשר שנותן חיים ל-DNA. מה זה 10, 5, 6, 5? תגידו לי אתם. אמרתי, וואו, מה מצאתי פה? י' ה' ו' ה'. בתוך ה-DNA. שם השם אלוהים, כמו רמברנדט שעושה ציור וחוטא למטה רמברנדט להגיד לך, אני עשיתי אותך.
ככה הקדוש ברוך הוא שם את שמו וחתם בתא של כל התאים שלנו, של חולדות, עכברים, קופים ובני אדם, את השם שלו, להגיד לך, אני עשיתי אותך, אתה שייך לי. הבנתם? כלומר, ישנו פסוק שאנחנו אומרים בתהילים מאוד מרגש, וזה לא פילוסופיה, זה אמת ממשית. כי שם השם נקרא לך ויראו ממך. כי שם השם נקרא לך, אני גיליתי, זה ממש שם השם בתוכנו. זה לא פילוסופיה, זה לא דת, זה מדע שמאששת וגומרת, יש תתה, יש הקדוש ברוך הוא שעשה אותנו. זה גם מחייב אותנו. זה אומר שאנחנו צריכים, אתן לכם משל, יש לי שאלה אליכם יקרים, אם אבא שלכם מבקש שתעשה לו קפה, אתם עושים לו? בוודאי. למה? כי זה אבא. יפה. כסף אין לך מזה, כבוד אין לך, תואר אין לך, אבל תתה מבקש קפה, על 4 אתה הולך לעשות. בדיוק. מה שתתה שלנו, אבינו מלכנו, תתה ביידיש זה הקדוש ברוך הוא, אבא. אבינו מלכנו, אבא שלנו מבקש, אנחנו נעשה כמו הקפה של אבא. למה? כי תתה חתם לנו את שמו בתוך הגוף שלנו. כי שם השם נקרא לך ויראו ממך. תודה רבה. שאלות?